שלום לכל הצופים והצופות, קנדה, והיום אני בסרטון ראשון מאת הערוץ פארקראפט. כן, הערוץ הזה יהיה בעיקר בנושאים של מיינקראפט. אני השקעתי בכם ועשיתי לכם אינטרו קצרצר, אז אינטרו ומתחילים. אוקיי חברים, אז אחרי שראיתם את האינטרו המדהים שלי, למה מדהים? 5 שניות לקחתי לעשות את זה, אבל השקעתי כאילו. החבר שלי עזר לי, אריאל, אתם בטח תראו אותו בכמה סרטונים הסקייפ שלו לא עובד, כאילו, אז יהיה קצת בעיה, אבל אני בטוח שהסקייפ שלו יעבוד, פשוט האינטרנט שלו לא משהו, יחליפו לו אותו. כנראה שזה בגלל זה. מתי שיהיה לו סקייפ אז באמת נוכל לדבר כולנו. אפילו מתי שנעשה שיחות קבוצתיות גם עם גילי, עוד חבר שלי. אז כן, הערוץ הזה במיוחד, כאילו, כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, הוא מיועד לגיימינג. במיוחד בהתחלה יהיה מיינקראפט, אבל לדעתי יהיו גם עוד סרטונים. תאכל את הלב. אוקיי. לול. ג'י. דיס. אוקיי. אז בקיצור, מקווה שנעשה עוד סרטונים על דברים אחרים. נגיד, Who is your father? המשחק על האבא והבן שהבן צריך להתאבד והאבא צריך להגן עליו. כן. כל מיני משחקים, גיימינג, נקרא לזה, ודברים שווים. אוקיי, אז זה הסרטון הראשון, כמו שאתם יודעים. אז יאללה, כבר גזלנו על זה 2 דקות, אז נראה לי שנתחיל. יאללה, סולו. נתחיל בסולו. תקשיבו, הלאגים, אני ממש מצטער עליהם, ופשוט בגלל הסרטונים, אז תופס לי מלא מקום. לא מלא מקום. פשוט המחשב שלי עוד לא רגיל לזה, מקווה שהם בעוד זמן, אז יהיה לי. כאילו, המחשב שלי יתרגל לזה. ארמור טוב, חרב גרוע, 4 פיקקסים, 5. חיים טובים. אוקיי. אוקיי. 11 HP. 12. אוקיי, הוא הורג אותי. 2 HP. זה בסוף. אוקיי, אז המשחק הראשון היה בהחלט משחק גרוע, אבל בהחלט עשיתי בזה מה זה נוב. אז נראה לי שנעשה משחק שני. אז יאללה. אגב, למי ששואל, אני לא ממש בטוח אם מישהו שואל את זה עכשיו, אבל אני בכל זאת אגיד את זה. הלייב שלנו, כאילו הלייב יהיה בערך בסביבות 10 סאבים, כאילו, כי תקשיבו, מתי שיהיה לי 10 סאבים זה כבר יחסית המון, תלוי כמה זמן אתה מצלם. אם נגיד אתה מצלם איזה 5 שנים או משהו כזה ויש רק 10 סאבים, כנראה שהתוכן שלך לא מעניין אף אחד או משהו כזה. אבל אם נגיד אתה מצלם בתוך שבוע ויש לך 10 סאבים, אז זה ממש אדיר וממש. נגיד, תסתכלו את רזה ברווז, שנראה כמו ווז. הסרטונים שלו, יש רק 13, אגב הוא ממש מצליח, יש רק 13 סרטונים, זה יחסית ממש קצת, אבל שימו לב כמה סאבים יש לו.
יש לו, שימו לב, אני אגיד את זה כמה פעמים, 1341 או משהו כזה, 1341, כן, מה ששמעתם. 1341 סבים זה בהחלט מאוד הרבה ובאמת כל הכבוד לו. אני אשים את הקישור של האתר שלו בדסקריפשן. אגב, תקשיבו, לא נראה לי ממש עד שזה יסתדר או שאני אדע, לא נראה לי שיהיה מודים בסרטונים האלה. בגלל ששימו לב, אני לא יודע איך לשים מודים לווינדוס 10. חבר שלי יודע, אני אשאל אותו. אוקיי. אני מתחיל לפחד. אני אשאל אותו, כאילו, אני מנסה לשאול אותו, אבל הוא לא מסכים לגלות לי. לא, זאת הייתה הזדמנות היחידה שלי. אוקיי. אני אתן לכם כמה אופציות, כאילו, תגידו לי איזה אתרים. יודעים מה? בואו אני אעשה לכם סקר. איזה משחק לעשות של, כאילו, איזה שרת. יודעים מה? בואו נעשה לכם סקר. כל סוף סרטון, אני אשים בדסקריפשן סקר שבועי. כאילו, כל שבוע שאני עושה סרטון, אני אשים בדסקריפשן סקר שבועי. בסקר הזה אני נגיד אשים כל מיני שרתים, ואתם תגידו לי באיזה שרת לשחק. נגיד, או מיינפלקס, כאילו, אמא. כאילו, אני אשים את הקישור באתר, כי בדסקריפשן גם ליד. מה? לא, להקים. 20,000 איזה מלך אני. לא משחק שאני הצלחה. דקה. אוקיי, אז תקשיבו. אוקיי, להגיד. מה רציתי להגיד? כן, אז בסקר השבועי אני אשים ליד הסקרים האלה שם. מה? איפה דיימונד שלו? אוקיי, שיברנו? איפה דיימונד שלו? אוקיי, אז ליד הסקרים אני כזה אשים את ה-IP שלהם, שמי שלא מכיר, שיאנסו אותם, ואז ארשום בתגובות. אני ארשום נגיד מיינפלקס, אשים את הקישור, או פארגיימס, אשים את הקישור, לא מכירים את השרת הזה. אגב, זה שרת ישראלי מאוד טוב, בוף יצר את זה, טובוף, דוד, הוא יצר את זה. מי זה the best at PvP? אוקיי, אפשר חיפרתי על מושג מי זה. נבדוק. אוקיי, לאגים. I hate you lags. מי זה לעזאזל? אוקיי, די. אוקיי, אני אתסיים פה מהר לפני שזה ייגמר. בקיצור, אז זהו, זה הסרטון של היום. אני אשים את הסקר השבועי בדיסקריפשן, ונדבר בסרטון הבא. יאללה ביי.